כולכם ודאי שמעתם על הרמב״ם, רבי משה בן מימון, הנשר הגדול. איזה אדם עצום היה, איזה איש אשכולות. ענק שבענקים, ענק בתורה, צורה שלא תאמן. פילוסוף, רופא, אסטרונום, כל החוכמות היו לפניו גלויות, היו פתוחות ופרוסות בפניו. ובעיקר חוכמת התורה. כתב לנו את היד החזקה, 14 כרכים יסודיים ביותר, שריכז לתוכם את כל התורה כולה. אי אפשר לתאר. אתם יודעים הרי כמה חיבורים התחברו על הרמב״ם. אלפי חיבורים. להסביר כל רמיזה שלו, כל פסיק בדברי הרמב״ם, עמלים עליו. עד היום, בישיבות, בכוללים, בבתי המדרש, וכאמור חיבורים רבים התחברו סביב הספרים של הרמב״ם, ספרי היד החזקה. הוא כתב עוד כמה ספרים, מורה נבוכים, ספרי רפואות, אבל הספר, היד החזקה. ואני רוצה שתדעו, ואנחנו לא מתביישים גם לספר זאת, היהדות לא מסתירה פרטים כאלו, מהרזומה של הבן אדם. יש אנשים שמגישים קורות חיים, יש שנים שמעדיפים לדלג עליהם. יש תקופות שמעדיפים להתעלם מהם או לציין אותם כך, כי לאחר יד, בקורות החיים של גדולי ישראל, הכל כתוב. במטרה אחת. כדי ללמד אותנו. אתה, את, שחושבים שאין לכם סיכוי, בואו ותשמעו מי היה הרמב״ם. הרמב״ם שהיה כאמור כישרון על, כישרון אדיר, העבודה שהרמב״ם עשה, צוות ענק של מאות חוקרים וחכמים לא יכולים לעשות את העבודה הזו. ואת זה עשה אחד האנשים הכי עסוקים עלי אדמות. הרמב״ם מעיד על עצמו באיגרת לתלמידו, שאין לו זמן לנשום אפילו. כמה עבודה יום יום אצל המלך, וכל יום יש אחת מהמשרתות, מהפילגשים שלו, חולים, או אחד מהילדים שלו, המלכים של אז. כל אחד היו לו עשרות ומאות צאצאים, והרמב״ם צריך יום יום להיות שם 8-9 שעות, ואחר כך הוא מגיע הביתה לקהיר, והוא עייף מכל המסע, ומחכים לו שם אנשים שרוצים גם להתרפא. והרמב״ם, מתי מצא זמן? מתי מצא זמן? ימים ולילות תקדיש על עסק התורה, ימים ולילות תקדיש לכתוב ספרים שעד היום מאירים את כל העולם. אבל אני רוצה לספר לכם שהרמב״ם כשהיה קטן, אביו ניסה ללמד אותו תורה, אבל הרמב״ם לא קלט. מוחו היה אטום, במחילה מכבודו, אבל זה מה שכתוב בספר סדר הדורות, שהוא ספר בר סמכה. והוא כותב שהרמב״ם היה ליבו אטום. אביו לא הצליח ללמד אותו, מסביר לו, ועוד הפעם, ועוד הפעם, לא נקלט. ואבא מרוב צער ספק את כפיו ואמר, נה, סבו היה קצב מצד אמו, אמר לו, לך, אתה כנראה יותר מתאים להתליז, אתה לא מתאים לתורה, לא, לא הולך, זה לא הולך. והרמב״ם הלך לבית המדרש, כך כתוב, שם את ראשו בין ברכיו וגאה בבכי, התפלל לקדוש ברוך הוא שיפתח את ליבו בתורה, הוא לא ויתר לעצמו, הוא בכה, הוא התחנן. הוא לא אמר, טוב, לא הולך, לא הולך, בוא נלך לעבוד בהתליס באמת. לא, לא, לא ויתר לעצמו, בכה, התחנן, ביקש מבורא עולם, ועמל והתייגע, וזכינו לרמב״ם. אני רוצה לומר, בפה מלא אני אומר זאת, לכולנו יש נתוני פתיחה הרבה יותר טובים משל הרמב״ם. אין לי ספק. גם אדם אפילו שהוא באמת חלילה וחס חושב שהוא אטום, תתאמץ. תבקש, תתפלל. הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה לפתוח את הלב שלך. אין לו בעיה לפתוח לך את המוח ולהכניס לך את התורה, להכניס לך את החוכמה. אבל אל תוותר על עצמך. תזכור את הרמב״ם. אז בסדר, מי יכול להיות הרמב״ם? מי יכול להיות הרמב״ם? אבל להיות מי שאנחנו. עדיין לא אמרנו את המילה האחרונה. לא נוותר לעצמנו, לא נוותר על עצמנו. נבקש, נתחנן לקדוש ברוך הוא, שיפתח את ליבנו בתורה. בסוף אנחנו נפתיע, נפתיע את כל העולם. נפתיע גם את עצמנו בוודאי. נראה לאיזה עומק אדם יכול להגיע, לאיזו השגה, לאיזו חוכמה. והשם יתברך יעזור לנו כהבטחת רבותינו, הבא להתאר, מסעין בידו.